מה לא הייתי עושה בשביל הפמותים האלה? זה על הגבול העדין הזה, בין משהו נורא נורא קיץ', אבל עם המון המון טעם, וזה איזון שאני נורא נורא אוהבת. שאלו זאת כל אדם, מה כבר יש לו בעולם בו שרק שלו ולא רודפים אותו כולם? אם הכל כאן מלוכלך, אז מה בכל זאת רק שלך? בשבילי תמיד זה מרווין המוצלח. כן? אני... כבר שתיתי היום קפה אחד. אני לא אכפת לי. טוב, יאללה, תעשי, נו. איזה יופי היה אתמול. מה היה אתמול? לא, הלן הזאת כוס של אמא שלה. את עשית ביד לסוף! אני מה? את אישה חולה. את לקחת לאלן את הפרטי? פנינה? אוי. אוי, אני מתה על זה, אני אמרתי למרווין, זה על הגבול, אני חומר כזה, אני מתה על זה. פנינה, זה פרטים של אלן.